second, or are you going to do Hebrew? Hebrew, okay, so no book. עמית הלפנד, גם מייסד ומנכ"ל של אגריפר, נדבר על ה... זה לטומטוס, נכון? כן. כן, אז משהו מיוחד, פתרון מיוחד שהוא עובד עליו, ניתן לו להציג. טוב, אז אני עמית, כמו שהוא אמר, ובעצם אני מייסד של אגריפר. אגריפר נולדה בעצם לפני שנתיים במהלך סדרת ניווט במילואים בכלל. אני מהנדס מכונות בהכשרתי וניגשתי לקצין שלי ובעצם אמרתי לו, הוא בא משפחה חקלאית גדולה, הוא חקלאי מוצלח ויום שקלתי אותו. תן לי רעיון, משהו להיכנס אליו, ואני החלום שלי היה לחזור לחקלאות. אם לא חקלאי ישירות, אז לפחות משהו מכניקה בחקלאות. הסתכל עליי וקח לו 10-15 שניות ואמר לי, הדליות. תעשה פתרון להדליות, תהיה מדהים. ובסדר. ישבתי וחשבתי, אז עוד עברתי בחברה בכלל שפתחת מנועי בעירה פנימית, יש כאלה. וככה זה היה לי בראש, שנה בערך. ויותר ויותר חשבתי בעצם על הפתרון ועל הרעיון ולאן אפשר להתקדם עם זה. מתישהו עד שהבנתי שזה הכיוון שלי ובשלב מסוים גם עזבתי לפני 8 חודשים את העבודה שלי וזה עכשיו הפול טיים ג'וב שלי. בעצם בניתי איזה קונספט שמערכת שיודעת לבצע את הדליות ואת הגיזום בעגבניות חממה, חלק מגידולים נוספים שזה יוכל לתת פתרון. ובעצם מה שאני היום עושה בעצם, המערכת יש לה פתרון מכני של גריפר שיודע לבצע את הפעולות, הגריפר הזה יש לו פטנטביליות, כלומר נבדק ונמצא, ולאחרונה המיזם הזה גם קיבל מענק של רשות החדשנות. זהו, אני קצת אתן את הקונספט הגדול של איך הסיטואציה מורכבת, זה בעצם, אם מי שמכיר את החממות, זה בעצם שורות שבאמצע יש מסילות מורכבת. היום יש קרונית כמו של פועלי בניין, הידראולית, שעליה עומד פועל ובעצם מבצע את הפעולות. והמטרה שלנו זה בעצם להחליף את הפועל הזה, והפעולות שאנחנו מדברים עליהן בסוף זה 50% משעות העבודה העונתיות, וזה... הפעולות האלה מכילות את שתי הבעיות הכי כואבות לכל מעשה. א' זה העלות של כוח האדם, וב' זה התלות בכוח האדם. אז אני, כמו שאמרתי, אני ישבתי, אני באתי מהעולם של המכניקה, ובעצם ככה גם נכנסתי לזה, אמרתי, יאללה, אני אפתר. אמציא איזה גריפר, יחשוב איך עושים את זה, ונעשה את זה, וככל שאתה מבין נכנס יותר עמוק, אתה בסוף מגלה שהכל היום זה ויז'ן, והכל תוכנה. הייתי צריך גם ללמוד קצת את העולם הזה, ובאמת בניתי את הקונספט הרחב של... איך אנחנו עושים את זה, לא, אני לא יודע, אני לא מתכנת, אבל הבנתי את החוקים המותר מהאסור, ועם זה הרצתי ובאמת בניתי את הקונספט של המערכת. עם זה הלכתי גם למדען ובאמת הגשתי את הבקשה וקיבלתי, והיום אנחנו בעצם החברה בתהליך של proof of concept ומתחילים לעבוד. וכאן בעצם זו הסיבה ש... גם עמית נתן לי את הבמה היום, ובכלל אני פה, זה שאני חושב שזו הנקודה שאני צריך להעביר את השרביט הלאה לאיש שהוא מהעולם הזה של הרובוטיקה. אני ידעתי לראות קדימה ולתכנן בגדול, אבל אני צריך בסוף מישהו ש... אני צריך CTO שבא מהעולם הזה של הרובוטיקה, שיודע לבצע את כל התהליך של השילוב של ויז'ן עם זרוע, עם בקרה של מערכת שיודעת גם לנסוע וגם לפקד על כל הזרועות האלה. אגב, למדתי בחודשים האחרונים מילים כמו אמבדד זהו, אז... לא, האמת שעשיתי באמת בעולם, אני לא הייתי כל כך קשור לוויז'ן והתוכנה, וכל חיי הייתי מסגר ורתח ומהנדס מכונות, אבל... שאין ברירה, אין ברירה, אבל אני חושב שזה השלב שבאמת צריך להיות איש מקצוע על זה, ובשביל זה אני פה לחפש CTO. אז אם מישהו רוצה קצת לגוון ולהחליף את 4 קירות של המשרד, את 4 קירות של חממה וחום נוראי, זה בהחלט זה, אגב, נראה דיבור שכחתי, זה הדליות, אגב. מי שמכיר איך בעצם החממה עובדת, בעצם זה...
עגבניה כמו כל שיח אחר, ושיח שנשכב על הרצפה ורוצה להתפרס, וכדי לבצע את הפעולות בעצם בסמוך אליו יש חוטים, או בגדול חוטים אנכיים, שפעם בשבוע הפועל בא וקושר לבצע מחלחות וגם לבצע פעולה של גיזום מסוים, וזה נראה טריוויאלי ופשוט, אבל זה לא, וזה לוקח המון זמן ועם נזקים ליד זה, כמו מחלות ווירוסים ובעיות נוספות. קנאביס זה גם ככה? כן. קנאביס זה גם ככה? זה פחות מיליון. זה פחות מיליון את הקנאביס, אבל זה גדול. זה הפרטים, מי שרוצה. איזה עגבניות? עגבניות, מי שרוצה.